אהלן חברים, פה נמצא סטרפסיס בעצם דור, והיום אני רוצה להראות לכם איך יוצרים את הדבר הזה שכתוב פה קומפיוטר, אבל זה לא. בואו נפתח את זה. Cannot reach program, cannot reach my computer. נעשה אוקיי. Do you want to try fix it? נעשה אוקיי. Cannot fix, virus detected. Virus activated. נעשה הבורט ו- you have been trolled by door, כאילו שזה אני. עכשיו בואו נראה לכם איך עושים את זה. אני רק אעצור את הסרטון ונעבור לזה. טוב חברים, תודה שחיכיתם. אני פשוט הייתי צריך לסדר קצת את המיקרופון שלי, נראה לי שומעים אותי יותר טוב. אז בואו, אתם עושים new text file וכותבים x שווה msg box בסוגריים, נגיד זה מה שאתם רוצים שיהיה כתוב. נכתוב you will have a great video, סוגרים מרכאות, פסיק, נעשה 0. 0 זה שכתוב רק ok בכפתור, 1 זה OK וקנסל, 2 זה yes, no yes ו-no, 3 זה abort, retry וקנסל, ו-4 זה yes, no וקנסל. אז נעשה 0, ומה שאני מכיר זה 48, עושים פלוס, מה שאני מכיר זה 48 שזה סימן קריאה של הזרה, ו-32 שזה סימן שאלה. נעשה 48. טוב, לא נורא. אתם עושים עוד פסיק, פותחים מרכאות, וזה מה שאתם רוצים שיהיה כתוב למעלה. נכתוב יוטיוב, נסגור מרכאות ונסגור סוגריים, עושים save as, נכתוב יוטיוב נקודה, חשוב מאוד להקפיד על נקודה VPS. אני אפילו אסמן לכם את זה פה בעריכה, את ה-VBS. טוב, אז אתם עושים סייב וסוגרים את זה. כמו שאתם רואים, הנה זה. אז מה שאתם עושים עכשיו זה פשוט פותחים את זה ויוטיוב, you will have a great video. נעשה אוקיי. עכשיו אם אתם רוצים לשנות אייקון, אתם עושים, שמים את זה באיזשהו מקום, עושים send to desktop, וזה ייצור לכם shortcut. את הטקסט הזה אתם יכולים למחוק. אתם עושים rename, כאילו שינוי שם, נשאיר רק את היוטיוב, לוחצים רק מאפיינים, properties, change icon, בואו ניקח רשת, apply, אוקיי. עכשיו יש לכם פה את הסימן של יוטיוב עם סימן של רשת, לוחצים עליו ויוטיוב, you will have a great video. נעשה אוקיי. עכשיו בואו נראה לכם, נעשה נגיד אחד, שומרים, פותחים, יש אוקיי וקנסל. נעשה פה 2, save, abort, retry ו-ignore, זה לא משנה על מה ללחוץ. 3 זה נראה לי yes ו-no, yes, no, cancel, you will have, ברור שאני אלחץ yes, סתם לצחוק, צריך להגיד לכם. ו-4, ואני לא זוכר כל כך זוכר, זה yes ו-no. אז אוקיי, edit, נחזיר ל-0 ונעשה נגיד 32, זה יהיה סימן קריאה, שאלה, רואים? נזכרתי, 64, נכתוב 64, save, ויהיה סימן קריאה, you will have a great video. יש גם 52,
שזה הסימן הזה. טוב, תודה חברים שצפיתם. פה היה סטרפסיס, דור, יאללה ביי.